סומררו, קומפליקדו, בסילבן, אין לי סילבן לסילבן. זה הולך ככה, מתחיל בין שופלה, 1, 2, 3, סגירת סומררו, 7. מכאן אקסיבלה, 1, 2, 3, 5, 6, 7. מכאן האלמנט של סומררו ברניר, 1, 2, 3, 5, 6, 7. מכאן פשוט מולכים אותה עד לדינקנון. 1, 2, 3, 5, 6, 7. טוב כל הבריאה.